אז ערב טוב, ברוכות, בעיקר ברוכות, אבל היום יש לנו גם הפתעה, כי יש לנו גם אורח, והוא הביא איתו לקבוצה עוד כמה אורחים שהם לא נשים, וזה מרענן וזה כיף. לפני שאני אציג את עצמי, אני מנהלת את הקבוצה, אני הקמתי את הקבוצה, וכמו שאמרתי לפני רגע, לפני שהתחלתי את ההקלטה, הקמתי את הקבוצה בינואר 2023 עם איזה הפנינג מאוד מאוד גדול שהפקתי ועשיתי וערכתי ולימדתי והכל, הכל, הכל, הייתה כזאת היענות שהחלטתי פשוט לקחת על עצמי משימה ולעשות הדרכה כל שבוע בתחומים של להרגיש ולהיראות צעירה ובריאה יותר. זה היה גם הנושא של הקבוצה. אבל החודשיים האחרונים טלטלו אותנו מאוד מאוד מאוד. אז זה לא שאנחנו לא רוצות להיות בריאות, ואנחנו אפילו רוצות להיראות עדיין צעירות וחיוניות והכל, אבל איכשהו זה נדחק לשוליים. והרבה יותר חשוב באמת קודם כל להגיע לאיזושהי שפיות, לאיזון, לתפקוד. בהקשר הזה רציתי להגיד שאני גם שיניתי את השאלה בכניסה לקבוצה, כשמישהי מצטרפת לקבוצה אני שואלת שאלה, לא חייבים לענות, אני לא אוהבת ללחוץ על כל מיני מצבים, ורוב התגובות הן באמת, הן צובעות את הלב לקרוא את המצוקה שאנחנו נמצאות ונמצאים בימים האלה, מכל מיני כיוונים ובחינות, כל אחת מביעה את זה ומשתפת בדברים אחרים. אני לא משתפת כאן, זה הכל חסוי באמת ומאוד מאוד פרטי. אני רושמת לעצמי חלק מהדברים כדי שאני באמת אוכל למצוא את הדרך לעזור. אז הקבוצה עדיין, ההדרכות הן אותו דבר והמוטו הוא אותו דבר, אבל המשקל הוא היום יותר באמת על הבריאות שלנו במקום הרגשי והנפשי, כי זה מה שגם משפיע על הגוף שלנו. תכף אמנון ידבר על החיבור הזה בהקשר של השיניים, מאוד מאוד מסקרן אותי. אני לא מכירה את אמנון באופן אישי, נתקלתי בו ככה פה ושם בתחומים המקצועיים שלנו, נרשמתי לאיזושהי הדרכה, ההדרכה הזאת שאתה ככה נותן מדי פעם, והקשבתי בעניין רב, ודבר אחד חיבר אותי ישר, אמנון דיבר על לנקות את השיניים עם הלשון, תכף אתה תסביר לנו עוד על זה, אני אשאל אותך. אבל זה בדיוק מה שאני עושה במקום של היוגה לפנים. ואז אמרתי, בום, כאילו לא, בום, זה לא מילה טובה לתקופה הזאת. אמרתי, וואו, זה יותר טוב מבום. אמרתי לעצמי, וואו, יש כאן איזשהו חיבור. זאת אומרת, בכלל, כל הקטע של השיניים והבריאות של השיניים משפיע על איך שהאור והשרירים של הפנים, שזה היוגה לפנים שאני מדברת עליה, מונחים ונראים ועובדים, אוקיי? אתם מכירים, אולי היום אנחנו כמעט לא נתקלים באנשים כאלה שמסתובבים בלי שיניים, אבל איך כל הפנים שוקעות פנימה ונופלות, אוקיי? יש קשר הדוק בין יוגה לפנים לבין שיניים. ולכן אני חיכיתי להדרכה עם אמנון, אנחנו דחינו אותה, כי בדיוק יצא, זה היה בדיוק בשבוע שאחרי סוכות, וממש לא היה לאף אחד סבלנות לדבר כזה. אבל אני כל כך מחכה, אמנון אפילו לא יודע את זה. אני כל כך מחכה להדרכה הזאת ולחיבור הזה שאנחנו ניצור כאן, אתה תשאל אותי, אני אשאל אותך, בין הטיפול הטבעי והבריא בשיניים לבין הטיפול הטבעי והבריא בפנים, עם היוגה לפנים. אז זהו, אז זאת ההקדמה. למי שלא מכיר אותי, מכירה אותי, בין אם אתם כאן בלייב או תגיעו להקלטה כאן או מחוץ לפייסבוק, אז אני אבישה גמיר, אני מורה בחירה ליוגה, גם לגוף, זה התחיל מהגוף, וגם לפנים, יוגה לפנים, והחיבור בין זה, פשוט כל פעם מפתיע אותי איך אנחנו מתרגלים את הגוף שלנו, ומדברים על פעילות גופנית, וכמה זה חשוב, וכמה זה בריא, עד פה. זהו, עושים ככה, ככה, נגמר, אין שרירים, אז יש. יש לנו שרירים בפנים, ולכן גם יוגה לפנים, תכלס, מתאימה גם לגברים, הם פשוט לא כל כך מגיעים, אבל תכלס זה גם לגברים, כי אם יש לנו שרירים, אז מן הראוי שנחזק את הרפואים, ונרקח ונעדן את האלה המקובצים. מה אני עושה עוד? אני גרה בקרואטיה, אבל אני מאוד מאוד ישראלית, ואני מאוד מאוד מחוברת למה שקורה. ויש לנו גם לבעלי ולי יש 7 בנות, ובשבוע שעבר, ביום רביעי בשבוע שעבר, כ"ט בנובמבר, נולדה לי הנכדה השמינית, הנכדה השנייה שלי והשמינית שלנו ביחד, ואני גם מפיקה ומנחה סדנאות של מדיטציה ויוגה ונופש ורוגע וכל מיני כאלה דברים, וכל הדבר הזה ביחד מתחבר, יש לי גם קהילה, קהילת בריאות ושפיות, ששם אני בעצם מחברת ויוצקת את כל התכנים האלה שמשלבים את הגוף ואת הנפש, את הפנים, את הכל.
אז זה הנאום שלי. ועכשיו, אמרתי שאני מאוד מאוד מתרגשת לארח את אמנון. אני לא אציג את אמנון, אמנון יציג את עצמו. אני מעבירה אליך את המיקרופון, תציג את עצמך, ספר לנו מי אתה, איך הגעת בכלל לקטע שאתה לא רופא שיניים, אתה אפילו לא רוצה שאני אכתוב עליך שאתה מומחה, כי אתה כזה צנוע, אבל בכל זאת אתה מחולל מהפך, ואני מהצד, שוב, מהיכרות ממש ממש ככה מהצד, מהפך בהתייחסות שלנו להיגיינת שיניים, לבריאות שיניים, שקשורה לבריאות של הגוף כולו. אפילו מה שכתוב מאחוריך, פה בריא, בסיס לחוסן לגוף ולנפש. תראו איזה חיבור, כמו שאני עושה עם היוגה לפנים, אמנון עושה את החיבור הזה עם השיניים שלנו. אז אנחנו היום יוצאים למסע משותף, המסע לחיוך המושלם. אמנון, אתה מתחיל? אני אחר כך. ומי שנמצא כאן איתנו בלייב, מוזמנים ומוזמנות לכתוב שאלות. אני עוקבת, אוקיי? אני גם מקשיבה לאמנון, אבל אני גם קשובה אליכם. אני סוגרת את המצלמה כדי שאמנון יהיה ככה בפוקוס המרכזי. אני עוקבת מאחורה, גם אם אתה צריך משהו, אני תמיד כאן. ואם יש שאלות רלוונטיות להפריע לך באמצע, אני אעשה את זה. אם זה יכול לחכות לסוף, אני אחכה בנימוס. אבישג, איזה יופי שאנחנו כאן מתקשרים, מדברים, נעים מאוד להכיר, ובאמת פייסבוק זה כל הפנים והשמות כולם, כמו השיר של דני רובס, זה מה שהוא מזכיר לי. והפנים, זה היוגה לפנים. ביום בהיר אחד, אני כבר משנת 2014 בלי רופא שיניים. ביום בהיר אחד הבנתי שאני לא יכול לישון בלילה בלי לספר לכם ובלי לשתף את זה עם העולם. ואני רוצה שתבינו שזה סופר רלוונטי דווקא היום, כי החוסן שלנו, הפנים שלנו, שורות לאיך שאנחנו מתנהלים עם הגוף שלנו, עם השיניים שלנו, החיוך שלנו לעולם, לא ניתן לאף חמאסניק, לאף תבהלת מצויה להסיט אותנו ולבלבל אותנו. הרי אם הם יבלבלו אותנו, אם הם יפחידו אותנו, אנחנו נפסיד או ננצח? אנחנו נפסיד. כי הרי ברור שהבומים אומנם משפיעים, אבל הדרך שבה אמצעי התקשורת משדרים את הבומים, מגדילה את האימפקט שלהם פי מיליון. אז אנחנו ניתן לזה לקרות או לא ניתן לזה לקרות? ברור שהחוזק שלנו, המיקוד שלנו, האנרגיה שלנו, היא זאת שמאשרת לנו לתפקד ולחזק את מי שצריך, לעזור למי שצריך. בזה שאנחנו בריאים, ולכן חובה אלינו להיות בריאים, וחובה אלינו לעזור לאנשים אחרים להיות בריאים, וההתחלה היא בזה שאנחנו בריאים, וההתחלה היא בחיוך שלנו, בפנים שלנו, ואיך שאנחנו נראים. וכמובן שהפה הוא חלק מהדברים. ואל תתנו לשום רופא שיניים לבלבל אתכם, כאילו שהחיוך מקור במרפאת השיניים. זה גימיק שיווקי, זה טריף שיווקי. אז בואו נסביר קצת איך השיניים קשורות לרגשות ואיך הכל קשור להכל. כי פה בריא הוא בסיס לחוסן של הגוף ולנפש, ובלי לתזז את עצמנו לרופא שיניים. למי יש כוח היום לתזז את עצמו לרופא שיניים? והעניין כאן הוא תודעה או הסלמה. כי הצד השני מטרתו לזרוע פחד, ומטרתנו ברגע שאנחנו בתודעה של עשייה, בתודעה של אהבה, הרגשות שלנו משפיעים על המציאות. ואתם יודעים מהו מרחק ארוך ביותר, שאפשר לחצות אותו בצעד אחד, המרחק שבין הפחד לאהבה. עם ישראל מתגייס באופן מדהים, ועם כל הנתינה חשוב לדאוג קודם כל לבריאות שלנו, כדי שיהיה לנו מאיפה לתת לאחרים, כדי שנוכל לתפקד. והפה הוא הבסיס לבריאות ולחוסן שלנו ולחיוך שלנו. לחיוך לא מגיע מרופאי השיניים. הפה הוא השורשים של הרגשות, כל המרדיאנים
מתחילים בפה. אז זו השורשים של הכעס והעצב, של הצער, של הבדידות. הקורא לנו שם בינה. אז היא קשורה לכליות אלה של פוחית. והפה הוא גם השורש לשורשי החוסן והחוזק שלנו. והלחיים. והכל קשור להכל. ואני רוצה שתבינו שזה לא גנטיקה. שתסתכלו על הילדים מצד ימין ועל הילדים מצד שמאל. אותה גנטיקה, תזונה שונה, אלו שמצד ימין יש להם קשתות שיניים מושלמות, בלי רופאי שיניים, בלי צחצוח שיניים, בלי מברשת שיניים, בלי חוט, ובלי אורתודנט. רק למה? כי הרגלים שלהם שונים, ואלו שאכלו תזונה מערבית מודרנית מצד שמאל, תראו, הם נשארו להם שיניים. איזה חיוך. אז הם עושים הרבה מאוד יוגה לפנים, אבל חשוב מאוד גם השיניים. רגע, אני רוצה, אני יודעת שהיא ככה, רגע. בעצם מה שאתה מדבר זה על, על החיבור של בין כל שן למערכת בתוך הגוף. ובין כל שן לרגש. שן בינה קשורה לכליות. כן, את מבינה אותי נכון. כי ביוגה לפנים, כל אזור בפנים מקושר לאיזשהו איבר במערכת הפנימית, שכמובן מקושר לרגש, כי המערכות הפנימיות מקושרות לרגשות. ולמשל, שאתה מדבר על כליות, בעיות בכליות, הבעיות בשלפוחית, זה יושב על רגשות מסוימים, אוקיי? מוסר כליות, וכל הדברים האלה, חרטות, כל מיני יצורי מספון, כמו שאני אוהבת לקרוא לזה, ולא יצורי מצפון, והכל, בעצם הכל מתחבר. זאת אומרת, יש לנו את כל הסט הזה, כמו ברפלקסולוגיה, יש את כל הסט הזה ברגל, ביד, בפנים, בגלגל העין, בלשון, וגם בשיניים עצמם. ואת זה אני לא ידעתי קודם, עד שלא שמעתי הדרכה שלך. אז זה בהחלט מרתק. אז בוא תמשיך, אני ככה עוקבת אחריך, אבל רק רציתי לשים את הדגש על העניין הזה. עולה, תודה. זה דו שיח, זה לא הרצאה. נכון. תראו. וגם אתן, אם יש שאלות, תכתבו. הכל קשור להכל. Everything is connected to everything else, but not always. אבל לא תמיד. הציפורניים, יש בהם ראי של הגוף. השיניים, יש בהם ראי של הגוף. כל, ולפי הסוג'וק, כל אצבע יש בראי של הגוף. העיניים יש בהם ראי של הגוף, איריס דיאגנוזיס, הציפורניים יש בהם ראי של הגוף. ובכל דבר משתקף השלם. בתוך הגוף זורם אור, ולא רק חשמל, ולא רק אטומים. הראייה המכנית שייכת לעידן ארובות העשן. ואנחנו עכשיו בפתח עידן הדלי. עידן משיח, איך שתקראו לזה. עידן שבו אנחנו מבינים שהעידן הקודם, העידן התעשייתי, גרם כמעט לקצחים על פני כדור הארץ. ואנחנו לומדים איך להתנהג באהבה עם הגוף שלנו ועם הפלנטה שלנו, שהיא ראי של הגוף שלנו. לפני 8 שנים ירדו לי כאבי תופת בפה, בלי רופא שיניים. לחצי, ואחרי זה נעלמו לגמרי, תוך שבועיים נעלמו לגמרי, לחצי תוך יום. ומה אני עשיתי? עשיתי כמה דברים. קודם כל, אני הבן של דוקטור גדעון לבב, עליו השלום, מראשוני הנטורופטים בארץ, דוקטור לנטורופטיה, ושם גדלתי. ובאיזשהו שלב, אחרי שאימא שלי הלכה לעולמה בשנת 2014, אני עברתי, אני גר במעלות שבגליל, גרתי אז בבית אקולוגי, והייתה לנו שם מסעדה לימודית אורגנית, שבה אימנו אנשים איך לשנות את התזונה שלהם דרך הידיים. ולא משנה, כמה מדברים, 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 עד שעושים את זה בידיים פעם אחת, זוכרים את זה לתמיד.
כשהראש מבין והלב מרגיש והידיים עושות, אז זוכרים את זה לתמיד. וזה מה שאני מאמן אנשים בנושא של בריאות השיניים. איך לזכור ואיך לשנות הרגלים בצורה מאוד פשוטה, דרך עשייה. אז עברתי לעבוד אצל אבא שלי בחנות, ואחרי כמה חודשים, כאבי תופת. וכאבי תופת, וזה יום חמישי, ורופאת השיניים שלי הטבעית היא באזור המרכז. הלכתי, קיבלתי לתור ביום שני, בינתיים טיפלתי באמצעים טבעיים בהקלת כאב, ועשיתי גם צלילי ריפוי. עכשיו, צלילי ריפוי, אני רוצה שתבינו, הם קשורים, אני יכול לכוון אותם, כמו בשיר, צליל מכוון, בואי, בואי לכאן, אני שולח לך צליל מכוון. אז כיוונתי צליל מכוון, לכיוון הלחיים, לכיוון השיניים, לכיוון החניכיים. וצליל הזה, הוא אחד מחמשת צלילי הריפוי של הצ'יקונג, שנקרא היר, שזה באמצע בין למד לרעיש, שהלשון על אמצע אחריך העליון. וצליל מרטיט את מיתרי הקול, אבל הוא גם מרטיט את כל הרקמות שזקוקות לריפוי. הוא מזרים שם אנרגיית ריפוי. מה זה אנרגיה? אם אתם בטח עייפים בשעה הזאת, אז פשוט קחו את הידיים, שפשפו אותם. שפשו אותם חזק, מהר. נעזור לכם קצת להתעורר ולהקשיב להדרכה הזאת יותר לעומק. טוב, תחיקו טיפ-טיפה את הידיים אחת מהשנייה. שימו לב מה אתם מרגישים בין הידיים. אולי קצוצים, אולי קצת חור. שימו לב, אם אתם זזים את הידיים, אם זה נשאר, תנשמו את זה. בואו לשפוך את זה אולי מיד ליד, כמו סליים. רגע, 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 אני מתפרצת לך פה עוד הפעם, אוקיי? ונסו לכוון את האנרגיה הזאת לכיוון הלחיים. אז אני רוצה לעשות משהו עם האנרגיה הזאת. אמנון, אמנון, אתה מסכים? נסו לאכול אותה, לברך בורא מן האנרגיה. כן, עכשיו מה את רוצה לראות? ואתם יכולים, תשימו לב שהיא לא נעלמת, כמו פרפטום מובילה, כמה שאתם שופכים אותה, אתם יכולים לשפוך אותה יותר מרחוק, היא יותר גדלה. אז אני רוצה שניקח את האנרגיה הזאת, ונעשה מה שנקרא עיסוי אנרגטי לפנים. זה העיסוי שנמצא גם בקורס המקיף ליוגה לפנים, מי שיש לה את הקורס כאן, אני מזהה ככה איזה שניים שלושה שמות, מכירה את זה. בואו נשפשף רגע עוד הפעם את הידיים, לחדש את האנרגיה. עוד קצת, עוד קצת, ואז אנחנו עושים בדיוק, בדיוק, בדיוק מה שאמנון עשה, אבל ליוגה לפנים. תראה איזה קשר יש בין הדברים. אוקיי, שוב, וואי, עכשיו יש לי אפילו עוד יותר, אוקיי, ואני פשוט לוקחת את הדבר הזה מאזור המחשוף, לא לגעת, לא לגעת במרחק של ככה סנטימטר, ופשוט לעשות מתיחת פנים אנרגטית. עוד פעם, כי עדיין יש לנו את האנרגיה, רק תבדקו שיש לכם את האנרגיה, ומאזור המחשוף אל הצוואר, אל הפנים, פשוט הרמת פנים אנרגטית. ונוסיף לזה ככה את העבודה על השיניים, ואנחנו מסודרים. הייתי חייבת ככה להוסיף את זה, כי זה פשוט מה שיש בקורס. עכשיו, הגוף שלנו לא רק מערכת כימית, הוא מערכת חשמלית, הוא מערכת אנרגטית. בעצם אנחנו עכשיו הזרמנו חשמל בכפות הידיים, נוכחנו בצורה מאוד פשוטה שיש לנו חשמל בידיים ושאנחנו מרגישים אותו. ומי שרגיש, הרגיש שהחשמל הזה זורם יד ליד, דרך הקצוצים, ואתם יכולים לכוון אותו לכל מקום שדורש ריפוי. עכשיו, עוד דבר שאני חייב להזכיר, שאני בלי משקפיים. מעבר לזה שאני בלי רופא שיניים, אני גם בלי משקפיים. אני פעמיים לפני טסט, השתמשתי בהם בתרגילים משיטת בייץ, כאלו ואחרים, והמספר שלי חזר ל-6-12. פעם בגיל 20, פעם בגיל 50. ברוך השם. אחד מהתרגילים הוא בעצם תרגיל שגם בטח עליו יהיה לך מה להגיד, זה תרגיל שנקרא כיפוי, שזה לשים את מרכזי האנרגיה של כף היד על העיניים,
וככה בעצם להיות 5 דקות כל יום, אם אפשר, כמה שטוב זה בסדר, אפשר להקשיב בינתיים למוזיקה, אל תנסו לנהוג בינתיים כמובן, ואפשר להקשיב בינתיים לזום הנוכחי, וקצת לתת מנוחה לעיניים, כי העיניים לא נוחות בשום מקום, לא כשאנחנו ישנים, לא כשאנחנו עוברים, המצב היחיד שבו הם... נכון. נכון, זה ברגע ש... ברגע שאנחנו נותנים להם, ברגע שאנחנו נותנים להם לנוח עם כיפוי. אז השאלה אם לא... אבל נחזור לשיניים. נחזור לשיניים. כן. אז... אז בין היתר, היה איזה יום אחד שאני נסעתי בחזרה מהקליניקה הנטורופתית בראשון שאני מנהל הביתה למעלות, זה היה שם מאוחרת בלילה, אני לא רציתי שום מכוניות יסנוורו אותי, אז שמתי איזה שהם משקפיים תקומות על העיניים שמונעות סנוור וגם מונעות קטרקט ועוד כל מיני דברים. צריך להבין שבעלי הסופרמרקטים יש להם כל אינטרס שבעולם לשים לנו אורות כמה שיותר חזקים כדי שניכנס להיפראקטיביות ונקנה כמה שיותר דברים כשאנחנו שפוכים מיום עבודה, אבל זה משבש את השינה שלנו, זה בעצם גזל שינה וגם גזל של כסף, כי אנחנו קונים יותר ממה שאנחנו צריכים ועצבנים מאוד. אז המשקפיים הקטנות האלה נמצאים פשוט נגד זה, והם פשוט מסננות 99% מהאור הכחול, שהאור הכחול הורס לנו את המלטונין. אז נהגתי הביתה, ולא הספקתי לצחצח שיניים, ממש מיירתי הביתה, ועשיתי תרגלי לשון. אפשר להציג אותי יותר בגדול רגע? שזה נהדר בתור יוגה לפנים, אוקיי? אנחנו מפעילים כאן את הלשון ואת החיבור בין הלשון לצוואר. עכשיו אני עושה את זה מבחוץ, למעלה ואז למטה, למעלה ולמטה ואז מבפנים. טוב, אפלי ואפלי, הגעתי אחרי שעתיים הביתה, זה מה שקורה כשהם פקקים, ואני לא הגשתי שום צורך לצחצח שיניים. הרוק בעצם ניתן כזה צחצוח לשיניים, שפשוט השניים הרגישו נקיות לגמרי, וישר הלכתי לישון. והמשקפיים גם כן עזרו, כי... בגלל המשקפיים לא הערתי את עצמי בצורה מלאכותית, יכולתי ישר להרדים, בלי לשבש את חזור השינה. ואחרי זה נקראתי לזה שם, רוק אנד רול. למה? כי הרוק הוא הדבר הבסיסי שקשור למנגנון ההתחדשות של השיניים. גוף יודע לסתום חורים, וכל משחת שיניים מונעת את התהליך. כל משחת שיניים מכילה חומר שנקרא גליצרין שמונע את התהליך. עוד על זה תשמעו בהדרכת המבוא שאפשר יהיה להירשם אליה בקישור כאן מתחת בקישור שהוא כאן מתחת להדרכה, ו הרוק הוא בעצם חלק מהמנגנון ההתחדשות העצמי של השיניים. וצריך להבין שהוא מכיל אנזים, שהוא בעצם חיוני כדי שהגוף ייקח את המינרלים שבתוך הרוק ויבנה איתם את השיניים. אז צריך רוק וצריך מינרלים, ואז הגוף יודע לסתום חורים. אחד מהמתאמנים אצלנו בתוכנית, תוך חודש-חודשיים, נסתמו לו החורים, וכך קיסם, והיה שם זיגור, מקום נוקשה, ולא כאב, לא כלום, פשוט הגוף יודע לסתום. אבל כל משחת שיניים מפריע לתהליך, מתברר.
עכשיו, אני רוצה שתבינו כאן את הבלוף של ה... בעצם מה שהיא אמרה לי, ואת רופאת השיניים האחרונה שראיתי בשנת 2014, אמרה לך, יש לך, אמרה לי, יש לך ציסטה מתחת לשן בינה. אני ממליצה לעקור אותה. כאבי תופת היו לי. אם הכאב לא יחלוף, לא תהיה ברירה אלא לעקור את השן. אם הכאב לא יחלוף. ואני חשבתי, ומה אם הוא כן יחלוף? מה פירוש, יש אפשרות שהוא יחלוף מעצמו? מה פירוש, רופאת שיניים? הכאב יכול לחלוף בלי רופאת שיניים? וכמו שאומרים לילדים, ששואלים ילדים איפה נמצאות פרות, והם, והם אומרים על הפרה זה הציור שעל השוקולד. הם כבר שכחו את המקור הטבעי ואת יכולת ההחלמה הטבעית של הגוף שלהם. שכחו, לא יודעים בכלל מה זה פרה מרוב שהם נמצאים בתוך סביבה עירונית אורבנית. אחרי כל השנים שעבדתי עם אבא שלי הייתה לי ידיעה פנימית שאפשר לטפל, וכבר באותו לילה שהתחלתי לטפל הצלחתי לישון. עכשיו תראו, השן, הפה שלנו הוא פשוט מערך כל כך מושלם, בכלל הגוף שלנו מושלם. הבריאות של הפה קשורה לבריאות של הפנים, קשורה לבריאות של כל הגוף, לבריאות של העיניים, הכל קשור להכל. ומי שחושב שאפשר לרפא איבר ספציפי בלי לטפל בשאר הגוף, פשוט שותה. או שהוא פשוט בור. ומה לעשות שחברות התרופות אין להם שום אינטרס ללמד אותנו איך להבריא את עצמנו. אז תבינו שזרימת הדם, שבטח אבישג גם מלמדת איך לחזק את זרימת הדם, ובטח התרגילים של יוגה עוזרים לזרימת הדם. זרימת הדם היא חיונית, גם בריפוי השיניים והחניכיים. ובוודאי שזרימת האנרגיה היא חיונית לריפוי השיניים והחניכיים. אני רוצה לשאול אותך, כשאתה אומר שהגעת הביתה אחרי נסיעה של שעתיים וטיפלת בעצמך, אתה יכול לתת לנו דבר אחד שעשית? יש את הקטע שניקית את השיניים עם הלשון. אחרי השעתיים האלו שלי עם הלשון, שתיתי לפני זה מים, אבל לא היה שום צורך לצחצח. השיניים הרגישו נקיות לחלוטין, פשוט הרוק היה מברשת השיניים. אבל הוא גם בעצם הרגיע את הכאב? בכל זאת הייתה שם... הרוק הוא בעצם ניקה את כל הסוכר. אני רוצה שתבין, והוא גם הפעיל את האנזים, רוצה שתבינו מה שאמר דוקטור רלף שטיינמן, חתן פרס נובל, שמצא את הנוזל הלימפודנטלי. בעצם בתוך השיניים יש חרירי לימפה זעירים, שבמצב תקין, במצב שהפה הוא במצב בסיסי, אז בעצם יש נוזל שיוצא מתוך השיניים והוא מנקה את השיניים. זה נקרא בעצם מברשת השיניים הפנימית. וזה כשאתה אומר בסיסי, אתה מתכוון לחומציות. בסיסי בניגוד לחומצי. לחומציות, זאת אומרת שזה קשר, קשר הדוק לתזונה, מה שאנחנו אוכלים, גם, אבל לא רק. אוקיי. גם למטה. למשל, מתח, כשאנשים אוקיי. עומדים מצאת החמה ועד כלות הנשמה, אז יש חומציות. לא את עצמם, לא את האישה ולא אור שמש, ונדמה להם שאם הם יעבדו 20 שעות במקום 10 שעות, אז הם ירוויחו כפול כסף. אז הפה, הגוף הוא חומצי והפה הוא חומצי. ותהליכי ההתפרקות מתגברים. כשאנשים נמצאים במצבי חרדה ומתח, כמו... אחרי שהם שומעים אזעקה, והאזעקה לפעמים גורמת ליותר בלגנים מאשר הטיל, או מאשר, כי בעצם
הנשימה היא זאת שיכולה להרגיע אותנו, לחזק אותנו ולהפחית חרדות. והרבה אנשים מגיעים אליי גם עם נעילת לסתות. כן, עכשיו מאוד. אז אני אומר להם למרוח שמן מגנזיום, אני אומר שהוא מרפא את כל השרירים, אני אומר להם לנשום. איזה תרגיל את יכולה להציע למצב של נעילת לסתות? אז שנתחיל עם נעילת לסתות או עם, או עם להזרים את הדם אל הפנים? אפשר לבחור. להזרים את הדם לפנים, אני חושב. אוקיי, אז רגע, אז תסגור את המצגת, כי כרגע בפייסבוק רואים אותנו מאוד מאוד קטן. אוקיי, אז ככה, רגע, אני רק רוצה שנייה. בואי תשים את עצמך במרכז. אני לא בטוחה שיראו את זה בפייסבוק, בשביל זה אתה צריך לסגור את המצלמה שלך. אוקיי. בהקלטה של הזום יוכלו לראות אותי יותר גדול או יותר קטן. אוקיי, אז ככה, אז קודם כל הפנים, ואמנון תצטרף אליי, ושוב, גם אם יש כאן גברים, זה לא לנשים בלבד, אוקיי? כמו שלכולם יש שיניים, וכולנו רוצים ללמוד איך לטפל בשיניים בצורה בריאה, אותו דבר עם הפנים. והדרך הכי נפלאה להזרים את הדם, אפשר גם לבחור לאן, זה עם הטפינג. עכשיו, הטפינג גם מחובר לשיטת הריפוי של EFT, אוקיי? אז אפשר להשתמש בזה, מי שמכירה, מכיר את השיטה, אז עם ההגדים ועם כל התהליך, אבל אפשר גם פשוט לעשות את הטפינג על הפנים, לעצום רגע עיניים, לשחרר את הכתפיים, לשבת זקוף, אל תשבו ככה קרוסים, לקרוס בתוך איזה קורסה או ספה, אלא קצת להזדקף ופשוט לעשות טפינג גם על האף, מתחת לעיניים, על הרקות, על המצח. אני עושה את זה לא בדרך של ה-EFT, כי ב-EFT יש נקודות מסוימות שרק עליהן מתופפים או עושים את הטפינג, אני ממש עוברת על כל הפנים, וכמובן שאם אנחנו רוצים להגיע לאזור של הלסתות, אז להתעכב כאן קצת, וממש אפשר אפילו קצת לפתוח את הפה, לסגור את הפה, ופשוט להזרים לשם את הדם, כמובן לא לפתוח יותר מדי גדול, תכף אנחנו נעשה תרגיל גם ל... לסתות. כל הדבר הזה גם מרגיע, גם מוריד סטרס, שאם אנחנו מדברים על ההשלכות של הסטרס, וגם פשוט מזרים את הדם לפנים. פשוט וקל, אפשר גם לעשות את זה עם יד אחת כמובן, אם אתם באותו זמן לא יודעת מה עושים, לא לנהוג, אוקיי? אבל אם אתם עסוקים עם היד השנייה, אז אפשר לעשות גם עם יד אחת. אוקיי? אז זה דבר אחד. לגבי הלסתות, הלסתות אנחנו רוצים גם מצד אחד לרכך ממש בעיסוי, פשוט לעשות עיסוי וגם כל אחת מרגישה איפה זה הכי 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 מקובץ, בכלל את כל המקומות המקובצים בפנים קצת קשה לעשות למשל שפגט, אם אני רוצה למתוח את השרירים של הרגליים שלי, לא כולן יכולות לעשות שפגט, אבל תנועות כאלה של פיסוק, של מתיחה של השרירים של הרגליים, כי אנחנו רוצים להאריך אותם. בשרירים של הפנים זה קצת קשה, אפשר לפתוח את הפה, זה אחד הדברים שעושים לאזור של הלסתות, זה באמת תנועות מאוד מאוד גדולות עם הפה, אבל למשל כאן, אני לא יכולה לעשות איזושהי מתיחה, אז כל המקומות המקובצים אני משתמשת בתנועות של עיסוי, יש כמובן המון תנועות עיסוי לכל אזור, לכל עניין, יש לעיניים, יש לשפתיים, יש הרחקה גם מבפנים, מבחוץ, ולאזור של הלסתות פשוט לזהות את המקומות שהכי הכי מקובצים, לעשות ולעבור גם אל האוזניים. פשוט לעשות גם את האוזניים עד התנוחי, יש לי עגילים אז זה קצת מפריע, ממש מאחורה, מקדימה, את האפרכסת, את התנוח ואת הנקודות האלה שהן מאוד מאוד מקובצות. פשוט לעשות, לעשות, לעשות בסמך ולעשות בסמך. אני הרבה פעמים מתחיל את הבוקר בתרגילים טיבטיים לפנים ובכלל, שאני עושה אותם בשכיבה, והם הולכים ככה, קודם כל, כל אחד, אם אומרים 30, אני אומר לב פעמים, 32, okay. לשים את מרכז האנרגיה על העיניים ולפתוח, לסגור, בעצם לדבר אחד, אתם יכולים לראות okay. כאן מהצד. את התנועה, אוקיי, זה אני לא מכירה. ככה, אני עושה קצת חזק כדי שתבינו. שתיקות, אוקיי. Okay. עכשיו דבר שני על האוזניים. דבר שני, אם לוקחים את האצבע... כן, הנקלס אנחנו קוראים להם. כן, זה יוגה לפנים. זה יוגה לפנים. דבר רביעי, אנחנו לוקחים את הידיים אחת מעל השנייה, ונותנים עיסוי למצח. אז מבחינה הזאת, המצח כן יכול לזוז כשעושים ככה.
כן, אפשר גם להזיז את המצח מהגולגולת. אחרי זה ככה. גם מזה אפשר לעשות, זהו, זה בדיוק זה, לעשות את העיסוי כדי לשחרר את הרקמה של השריר מהאור, כדי שזה לא יהיה דבוק. אז לעשות כל מיני כאלה, כאלה, ובעצם מאוד דומה לדברים שאתה עושה, זה היוגה לפנים. ובואו נראה מה לשני חניכובסקי יש להגיד על זה. אז כן, אני אמנון לא מאוד יודע. מאוד מאוד אוהבת את מה שאתה עושה עכשיו. אמנון לא יודע, אבל אני בובנאית. היה לי תיאטרון בובות הרבה מאוד שנים. איך הוא נקרא? בובימה? תיאטרון הבובות של אבישג, לא? אני עבדתי בבובימה, עבדתי בבובימה הרבה שנים עם שמעון הניג, 11 שנה, ואחר כך פתחתי תיאטרון הבובות שלי. אז אז כל הדבר הזה שאתה עושה עם הבובה, זה ככה אצלי ב... הבובה צריכה לעשות, אז בעצם אפשר לעשות עיסוי מלמטה, על ה... ללסת התחתונה. אפשר ללטף את האף. אם תתייחסו לעצמכם כמו איזה חיית מחמד קטנה, ותפנקו את עצמכם, אז כל היום נראה הרבה יותר נפלא. זה בכלל נכון. אוקיי, אבל אני רוצה ככה שבכל זאת נתקדם, כי אנשים מתעייפים, ואתם עוד גם שעה קדימה, אז אתם עוד יותר עייפים. אז הבנו ככה, את הקשר בין השיניים לרגשות, נראה לי שאנחנו, אני בכל אופן מבינה, ובכלל לכל המערכות של הגוף. ובריאות הפה חשובה, כאילו קשורה לגמרי, דיברנו על התזונה, דיברנו על לעשות מיני תנועות וטיפולים ודברים. יש עוד משהו שאפשר לעשות כדי לשמור על בריאות השן בצורה טבעית? תראה, אני מעמיק אה, הרבה רגע, יותר רגע, רגע, רציתי גם לשאול עוד משהו, סליחה, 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 אבל יש היום משחות שיניים, אמרת קודם שמשחת שיניים עם גליצרין ועם כל החומרים האלה ופלואור וכל מיני דברים כאלה שאני יודעת שהם מאוד מאוד לא טובים, בעצם עושות נזק, במיוחד שלימדו אותנו למרוח כאילו לכל האורך כדי שנוכל להשתמש ביותר ויותר משחת תראו, שיניים. מברשת שיניים זה לא מברשת כלים. מברשת כלים, אתם עושים ככה, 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 רסיבי, תעשו את זה בשיניים, תפרקו את השיניים. שיניים אתם צריכים לעשות עדין, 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 כמה עדין. שאפשר. אבל ומאוד אפשר במגן. להשתמש במשחה שהיא טבעית? אני למשל קונה משחה שהיא 100% טבעית. הדבר הכי טבעי זה T.V, טלוויז'ן. וברגע שמפרסמים לך, שדוחפים לך, ששופכים, משופים את המוח, אז נדמה לך שהדבר הוא טבעי. בגלל לא, שראית דווקא אותו, לא משהו מפרסומת, זה פשוט בגלל שראית אותו בטבעי או ב... מחנות טבע. לא, לא, לא מפרסומת, פשוט הלכתי לחפש איזשהו תראו, משהו שהוא מבוסס על חומרים המוכרים טבעיים. מוכרים מה שאנשים רוצים לקנות. אין שום ביסוס מדעי לזה שמשחת שיניים מחזקת את השיניים. למעשה, משחת השיניים נולדה בתור לק שיניים לפני כ-100 שנה, בתור איזו המצאה זריזה של משווק אמריקאי שהמציא את פפסודנט, שהבטיח לאנשים שאם הם יצחצחו כל יום אז הם יימנעו מנסיגת חניכיים. וכמובן שזה לא קרה. תבינו שאנחנו מצחצחים ואנחנו משתמשים בחוט ואנחנו הולכים לשננית, עושים כל מה שאמרו לנו, ולמרות זאת השיניים מתפרקות. ולמרות זה, 55% מהאנשים שהם מחוץ לבית חולים, מעל גיל 65, לפי נתוני משרד הבריאות, אין להם שיניים טבעיות בפה. אין להם שיניים. עכשיו, את אולי לא מודעת למציאות הזאת, כי אנשים כאלה לא נראים בפייסבוק, הם לא מראים את השיניים שלהם בפייסבוק. אני לא בוקר בפייסבוק. נדמה לך שלכולם יש שיניים, אבל למעשה, למרות שיש אחוז עצום של רופאי שיניים בארץ, לעומת מדינות אחרות, בכל זאת, למרות שהרופאי שיניים כאן, אז השיניים כאן. את השיניים, כן. אם באמת, אנחנו, למרות שאנחנו עושים כל מה שרופאי שיניים אמרו לנו, בכל זאת החניכיים ממשיכות להתפרק. וכל מה שהם עושים זה פלסטר ועוד פלסטר ועוד פלסטר, טלאי, טלאי, טלאי. ואנשים מגיעים אליי במצבים קטסטרופליים, הייתי שמח שהם יגיעו קודם כדי לשמור, ולא כדי לנסות לתקן את הדברים, למרות שאפשר לתקן. אפשר לתקן גם אם אין לך שיניים בפה, יש דברים שחשוב לעשות. גם אם הכל שתלים כדי שהם לא נשארו, אז חשוב לחזק את עצמות הלסת ואת החניכיים. אנחנו מדברים על איך עושים את זה באופן טבעי. אז, תודה, תודה. אבל צריך להבין כאן שבעצם השיניים הם איבר חי,
זה הקונספט הבסיסי. אני מדבר הרבה יותר בקונספטים, הרבה יותר בתודעה, לפני שאני בכלל מגיע לנושא של הפתרון. תכלס, כן, אוקיי. כי יש כאן תודעה חזקה של אנשים ששיניים זה חומר מאוד קשוח, זה רגשות דחוסים, כפי שראינו קודם, ובעצם שורשי הרגשות שלנו נמצאים בשיניים. ואז יום אחד אשתי ראתה לי ספר שביקשה שאני אזמין אותו, ומאז הכל היסטוריה. אני פשוט הגעתי לספר הזה, על מנגנון ההתחדשות העצמי של השיניים, ואז הצלבתי נתונים מספרים אחרים. הגוף יודע לסתום חורים, ומוסבר מחקרים יודעים, אבל זה קורה רק כששיניים נקיות, וכל משחת שיניים יוצרת מחסום של גליצרין על השיניים, כולל הכי טבעיות, כולל הכי אמלמיות, כולל דוטרה, וכולל סאנריידר, וכולל חברות רבות אחרות. כל משחה, בעצם הגליצרין הוא המרכיב המשחתי, ועל פי דוקטור ג'רלד ג'וד, המרכיב הזה, הוא מונע את ההתחדשות של השיניים, הוא מונע מהאנזימים שברוק, לעזור לסתימת החורים. דרשות לפחות 20 שטיפות כדי להוציא אותו. וגם דוקטורים נוספים ודברים נוספים אומרים, הגוף מרפא את עצמו, הגוף מצמיח מחדש חניכיים בריאות חדשות. על שאלה ספציפית, קודם כל שאלו לגבי כל מיני משחות, אבל בסך הכל אתה ענית, אז אני לא אחזור לעניין. אני רוצה שתבינו שטיפולים דנטליים הם ניתוח לכל דבר, שניתוח זה התערבות גופנית קיצונית. אוקיי. רוצה שתבינו שהשיניים קשורות לאיברים, ושכל טיפול דנטלי קונבנציונלי, כל טיפול מכני הוא מסוכן. כמו שנאמר בשיר, אל נטה הקור נעתורה. גם בגמרא, כבר אז הם ידעו שעקירת שיניים מסוכנת, והם ידעו לא לעקור שיניים. בפירוש של אז רגע, אבל יש לנו כאן שאלה, יש לנו כאן שאלה של מישהי שיש לה גם נסיגת חניכיים וחריקת שיניים, שזה המתח והלחץ, וישנה עם סד לילה. אז במקום שיש סד לילה, השיניים לא יכולות להתחדש. אוקיי. הסד הוא מחריף את הנסיגה. היה אצלנו מישהו שהיה אצלו קיבוע בשן, בתוכנית הליווי שלנו, הוא הוריד את הקיבוע, והשיניים יחזרו למקום והפסיקו להתנתנת. צריך להבין שאישור שיניים זה אחת הסיבות המרכזיות לנסיגת חניכיים. הוא גם אחת הסיבות המרכזיות לבעיות בנשימה ולבעיות במבנה הלסת, ולבעיות בפנים ובמנח של הפנים. הוא יוצר נזקים גם לפנים וגם לפה. אוקיי, ומה קורה עם חוט דנטלי או קיסמים שנחשבים קיסמים בריאים? אין לי התנגדות לא למברשת ולא לחוט דנטלי, אבל הם לא הבסיס. אוקיי. יש דברים הרבה יותר בסיסיים, כמו שטיפות, שאני מסביר בהרצאת המבוא בדיוק איך עושים אותם. אוקיי, זאת אומרת שטיפות עם חומרים שטיפות טבעיים. שטיפות עם צמחים טבעיים, כי גם כל... גם כל מי פה סינתטיים, תעשייתיים, כן, זה הכי נורא. כל כך הרבה דרקים. כן. הסטטיסטיקות בארצות הברית מדברות על 18,000 נשים בשנה שופכים להפך החיים כתוצאה ממי פה. וואו. ומי פה תעשייתיים מכילים אלכוהול ששורף את החניכיים, מכילים נוזל אתילן, גליקול, נוזל קירור של מטוסים, מכילים צבעים מזפת הפחם, שממש לא למאכל, לא משנה כמה שהם עדיפים ידברו עליהם, מכילים ממתיקים כמו סחרין שגורם לכל מיני, למחלה בכל מיני היבטים ולשיבושים נוירולוגיים, ומכילים גם פלואוריד, שפלואוריד גורם לשיניים צהובות במתנה. אז אם אתם רוצות שהשיניים שלכם יהיו לבנות ויפות, אז גם על זה בקרוב אני מקווה לדבר, תהיה הדרכה על איזה מים טובים לבריאות, ואני אתן לכם רמז, זה לא סמוזה. וזה לא 99, מה שיש להם, 99% באנשים בבתים. אוקיי, כן, מתקני מים. אוקיי. יש הרצאה שלמה בקרוב אני מקווה על מים. אוקיי, וואי, מסקרן. אז... רגע, אז בעצם מה שאתה אומר... בוא נתמקד בשיניים, תבינו,
השיניים קשורות לאיברים, עקירה זה מסוכן, הוצאת תבנית זה מסוכן, מגדיל פי שני סיכון להתקף לב, טיפולי שורש זה מסוכן, מישהו הוציא את כל טיפולי השורש והמתחות בהמפה והמחלה, היה לו גידול בגודל של כדורגל בבטן, הכל נעלם כלא היה, במקרה הוא גילה את זה. הוא נצא לעשות חימו, שום דבר לא עזר עד שהוא הוציא את כל המתחות מהפה. וגם סתימות אפורות זה מסוכן, וגם סתימות לבנות מכילות אלומיניום ש... גם תזרוק מהאלומיניום, הכתרים מכילים אלומיניום. כל הכתרים מחרסינה, שגם הוא גורם לבעיות נוירולוגיות קשות, הוא רע לנו. תסתכלו, מספיק שתסתכלו באתר של משרד הבריאות, תראו את הנזקים של אלומיניום, זה כתוב שם. וגם אישור שיניים מסוכן בכל מיני סיבות. וגם פלטות מגדילות את הרגישות שלנו לקרינה. וזה לא בריאות הרמונית. ככל שיש יותר מתחות בפה, אנחנו הופכים יותר לאדם הביוני. לא יודע אם פעם שמעת את הסדרה. כן, מזמן. אבל רגע, אז בעצם... וגם שתלים לא מונים נסיגה. קיצור, השפה שבה משתמשים היא שפה אורווליאנית. כמו בספר 1984, חירות יבדות, מלחמה היא שלום, וכולי וכולי. אתם מבינים, הנייר של השיווק סובל הכל. אבל, ויש מה לעשות, זה מה שאני רוצה לעודד אתכם, שיש מה לעשות. אוקיי, אז רגע, אז אני רוצה בכל זאת שנצא ככה עם איזה דבר או שניים שבאמת אפשר לעשות. אז קודם כל זה לצחצח את השיניים עם המברשת בעדינות ובעצם בלי משחה. אני אומר רגע, בואו אני אתן רגע איזשהו טיפ. יש כאן פשוט שאלה כזאת, אני שואלת ככה מתוך מה שנשאלת בפייסבוק. טיפים ליישום מיידי. אוקיי, איזה יופי. אחד, לשטוף במי מלח אחרי כל ארוחה. אוקיי. אבל במי מלח מאוד מאוד בעדינות, בריכוז נמוך. מה זה נקרא ריכוז נמוך? נניח שמינית כפית מלח על חצי כוס מים, וזה רק שהחניכה היא מודלקות. אם החניכה היא לא מודלקות, אז אין צורך? לא לעשות את זה, כי זה ממשיך לכבס את החניכה. אוקיי. אז שימו לב, לעשות את זה לא חובה לכולם, אוקיי? זה לא עכשיו אוטומט, אלא רק למי שצריך. דבר שני, לשלב מי קינמון. אוקיי. שבעצם הם אנטיספטים והם אנטי-דלקטיים, וגם זה לא לכולם, זה טיפים מהירים. כן, כן. זה שופכים עליהם מים רותחים, מחכים 24 שעות, ואז הם מוכנים בריכוז מקסימלי, ושמים מנקריה בתוך צנצנת זכוכית הכל, עם נכסי פח, ואחרי זה כל פעם עם כפית, מפמפמים מצד לצד, ומה זה לפמפם? כפית בתוך מים או את ה... כפית בפה, ואם זה שורף, אז כפית, אז עוד כפית מים קצת לדלל, שגם לא יהיה קר. לדלל, אוקיי. מה זה עושים מפמפמים? מה זה מפמפמים? כזה. שזה תרגיל נהדר של יוגה לפנים, כי אנחנו מפעילים את השרירים האלה, שרוב הזמן הם מאוד מאוד רפואיים, בדיוק השרירים האלה שככה קצת צונחים לנו, אז התנועה הזאת, אפשר לעשות את זה עם מי הקינמון. עכשיו, מי קינמון אנחנו ממליצים לשטוף הרבה, אנחנו רוצים שהפה יהיה סטרילי כמה שיותר. ואחרי כל ארוחה אפילו, גם בבוקר, גם בלילה. אוקיי. זה לא הפטנט היחיד, יש פטנטים נוספים, וזו התחלה מהירה. אבל ברור, זה ככה, אנחנו בהדרכה, רק שנותנת, שפותחת את הפתח, גם אני עם היוגה לפנים, אני לא נותנת כאן את כל הקורס, אני נותנת טיפים. בוובינר אני אסביר גם את הלמה ואת האיך, והרבה יותר לעומק. אז אמנון ייתן לי את הקישור לוובינר, אני אשים אותו מעל הסרטון, גם למי שמגיעה לפייסבוק אחרי הלייב, וגם למי ש... נמצאת איתנו עכשיו, אז עוד כמה דקות כשנסיים את ההדרכה אני מדביקה את ההזמנה מעל הסרטון, איפה שכתוב שיש מקום לכתוב. איפה את שמת אותו? בוואטסאפ? תשלח לי בוואטסאפ, כן, אני אעשה העתק הדבק, ואז תהיה לכם הזמנה. רק ככה לסיכום, אם יש לכם עוד שאלות, אני נכנסת רגע לפייסבוק. אז גם בבי קינמון אפשר גם להבריש את השיניים. אוקיי. והשטיפה הרבה יותר חשובה מהברשה. מטרתה של הברשה היא קצת סילוק לכלוך. אבל את רוב הלכלוך כבר מי קינמון והמעגלי לשון יסלקו.
אז יש לנו making המון, מעגלי לשון שגם מאוד מאוד מחזקים את הפנים, גם התנועה הזאת של הפימפום הזה, של בהחלט מפעילה. מי שרוצה ככה לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה, אז בלי המים, כדי שלא תבלרו אותם בטעות, למרות שלא נראה לי שקינמון זה כל כך נורא לבלוע, אבל זאת לא הכוונה. אז פשוט לעשות... יש לו תועלות מדהימות להורדת סוכר. כן, אני משתמשת המון בקינמון. המון המון. אבל את המים שפמפמתם עדיף לירוק. אנחנו רוצים לירוק כדי... ואם אתם רוצים לבלוע, אז תקחו כפית נוספת ותבלעו אותה. אבל אני רוצה רגע לדבר על התנועה הזאת של הפימפום, שאם אתם תעשו אותה לאט ותגדילו את התנועה, אז אתם כבר לוקחים את זה גם למקום של היוגה לפנים. אפשר לעבור מ... שוב, אני עושה את זה מאוד מאוד מהר, כדאי לעשות את זה יותר לאט, לשהות, לא להגזים עם הניפוח של הלחיים, כי כמו שאתם מכירים את החצוצרנים האלה, שבעצם הלחניים שלהם מאוד מאוד נפולות, כי זה קצת כמו בלון, מתחו יותר מדי את הלחיים, ואז זה התרוקן ונפל, אז לעשות את הכל במידה, ולא עכשיו 3 שעות ביום, אלא לעשות את זה ככה פעם ביום את התרגילים האלה, וגם חשוב מאוד, חשוב מאוד, וזה משהו שאני ככה, לא הספקנו כל כך לדבר על, על היוגה לפנים, וזה בסדר, כי אתה המרכז של ההדרכה היום, אבל במקום של יוגה לפנים, בדיוק כמו שאמנון אומר, זה טיפ קטן, יש עוד עולם שלם, זה לא שזה דבר אחד, תעשו אותו והכל יסתדר, זה התחלה של דרך, אותו דבר עם היוגה לפנים. 2-3 תרגילים שנתתי כאן, העיסוי והתנועה הזאת, הניקוי של השיניים, שהוא טוב גם לשיניים וגם לשרירי הלשון, ולמתיחה העדינה של, של האזור של השפתיים, זה לא הכל, כדי באמת לראות את ה... השפעה המיטיבה שיש ליוגה לפנים, צריך לתרגל את כל הפנים, וצריך כמובן לשלב עם התזונה והנשימה והשינה והמדיטציה, כדי קצת להוריד סטרס. כל המתח הזה שמצטבר לנו בפנים, הוא גם משפיע לנו על כל הגוף ועל הבריאות, אבל הוא גם משפיע לנו על המראה. מה לעשות? מי שהוא זעוף, דואג, מפוחד, מוטרד, לא מצליח להרים את עצמו, כל התיאורים האלה שאני מקבלת מהמון המון נשים, הכל משתקף לנו בפנים. אם אנחנו כן רוצות להחזיר את הבריאות וגם להחזיר את המראה, ושוב, אני קוראת לזה להזדקן בחן, זה לא להיות בלי קמטים. גם מה שאתם רואות אותי דרך המסך עם איזושהי תאורה טובה שיש לי פה, אני לא נראית חלקה כזאת כשפוגשים אותי ברחוב. זה טבעי שיהיו קמטים. אני בת 61, תכף וחצי, אז צריכים לראות עליי את החיים, זה לא רק נערה בת 20. אבל עדיין אפשר להזדקן בחן עם שיניים יפות ובריאות, שמחזיקות את הפנים, עם פנים שהן קורנות, עם עיניים פתוחות. דרך אגב, יש לי קורס שהוא, אני קוראת לו הרמת אפפיים טבעית, זה 10 שיעורים שמוקדשים רק לאזור הזה של העיניים, שאמנון דיבר עליהם גם בהקשר של שיפור הראייה. אז התרגילים האלה גם משפרים את הראייה, אבל הם גם מרימים את האפפיים, ובעצם מונעים שוב את הניתוחים ואת כל ההתערבויות הרפואיות, כי מה לעשות, אפילו בעולם של האסתטיקה, אין פתרון לאפפיים, אוקיי? אז כדי שבאמת נוכל ליצור את כל הדבר הזה, גם בתחום של השיניים וגם בתחום של היוגה לפנים, מה שאנחנו נותנים לכם כאן בהדרכה, זאת הצצה, זה התחלה של הדרך. אז איזה כיף שהייתם כאן איתנו. אני רוצה שמי שיש לה עוד שאלה, כי קיבלנו כאן כמה שאלות וענית עליהם, אז מי שיש עוד שאלה, תזדרזו ותכתבו עכשיו, כדי שאני אוכל לשאול את אמנון בלייב, ותכף אנחנו נשים גם את הקישור לוובינר. מתי מתקיים הוובינר? בעוד שבועיים, ביום שני. בעוד שבועיים, יום שני, אחרי, כאילו אחרי חנוכה. אוקיי, אני אשתדל אפילו גם להירשם, כי מעניין אותי לשמוע עוד. אז אני רואה שאין עוד שאלות, אז אמנון, יש לך משהו שאתה רוצה להגיד, לשאול, להוסיף, לסיים, לסכם? תהיו באהבה, תהיו בחמלה, תהיו בהתמדה, תהיו בעשייה, תביאו את האור של חנוכה לחיים שלכם. תזכרו ש... נר קטן יכול למלא ולהאיר אולם גדול, שמעט אור מפיג הרבה חושך. ותזכרו שהאור מתחיל מבפנים, מהאור. והאור הקורן
מהחיוך הפנימי שמלמדים אותנו בצ'יקונג. יש זרקורים של אור מהעיניים, כיוון הבטן, כיוון הפנים, לכיוון כל מקום שצריך את זה. אז בעצם, we've met our friend and this us. בפרפרזה על הפתגם הידוע. תראו, יש את חוק מרפי ויש את חוק אמנון. מעניין אותך לשמוע? חוק מרפי, בשניהם לא נכונים. תכף אני אסביר. חוק מרפי אומר, אם חוק מרפי יכול להיות יותר גרוע, אז הוא יהיה יותר גרוע. ולכן חוק מרפי לא נכון. כי על פי חוק מרפי, אם חוק מרפי יכול להיות יותר גרוע, הוא יהיה יותר גרוע. עכשיו, יש את חוק אמנון. חוק אמנון אומר, אם משהו יכול להיות יותר טוב, הוא יהיה יותר טוב. וגם חוק אמנון לא נכון. כי על פי חוק אמנון, אז אם חוק אמנון יכול להיות יותר טוב, אז הוא יהיה יותר טוב. אז בואו תחזור בחוק אמנון, שהדברים יותר מופלאים ויותר טובים אפילו ממה שאתם יכולים לדמיין. לגמרי, אבל רגע, בינתיים יש לנו כאן עוד כמה דברים. קודם כל, אתי אשל, שהיא תלמידה ואהובה, והייתה כאן גם בקרואטיה בסדנה, אז קודם כל היא סיפרה שהיא מכירה את אבא שלך, והיא הייתה קונאיס למוצרי טבע. וואו. אז זה כיף ככה ומחמם את הלב. וחוץ מזה ככה אומרים שערב מרתק ותודה רבה והכל, ציינו כאן כל מיני שמות של משחות שיניים כמו שאתה הזכרת, אז של פוראבר או של מיכל לוין או של ככה, מה שאמנון אומר זה שאין צורך במשחה נקודה, לא אורגנית ולא כזאת ולא אחרת. מיכל לוין זה עדיין איכשהו בסדר, אבל גם לה יש תופעות לוואי, יש בעד ויש נגד, אני מתייחס לכל הסוגים של המשחות בקורס העזרה הראשונה. אוקיי, אז זה ככה כתשובה, אל תשאלו עכשיו משחה כזאת, משחה אחרת, תשובה גורפת. אתי שואלת איפה הקליניקה שלך בראשון. משחה לוין, יש לו משהו שהוא לא משחה. יש לו משהו שהוא אבקת שיניים. אבקת, כן. הוא יחסית בסדר, אבל גם, אבל שתבינו שעצם הצחצוח קצת שוחק את השיניים. אוקיי. ואתי שואלת איפה הקליניקה שלך? כל היורצים מתבצעים בזומה. אוקיי. לאחרונה בייחוד עקב המלחמה. יש לי מתאמנים גם מהונדורס וגם מאוסטרליה וגם מארצות הברית והיום מדנמרק. וואלה, אוקיי. אז אפשר פשוט ליצור קשר? והקליניקה של אבא שלי שאני ממשיך לנהל אותה היא בראשון. אפשר לשם אפשר למשל ללמוד איך נגמלים מתרופות או... שזה סיפור אחר, כי כל תרופה שודדת מהגוף המון מרכיבי תזונה חיוניים. אז תדעו שגם זה אפשר לעשות. כמו שאמר רבי נחמן מברסלב בפרפרזה, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שיכולים לטפל. שאפשר לתקל. לטפל. אז רגע, אז אני שמה לכם כאן, רגע, אני נכנסת שנייה לפייסבוק. מי ששאלה לגבי הלינק לוובינר, אז אני שמה את זה בתשובה. שוב, התשובה מגיעה מדובי לייטנר, אבל זה אני, אוקיי? לא להיבהל, זה פשוט אני חתומה. אבל הכל בסדר. ובעצם מי שתרשם לוובינר, כבר תוכל להיות איתך בקשר באופן ישיר, נכון? אז אני תכף אשים את הקישור גם מעל הסרטון, אוקיי? אז מי שאני לא שמה לה ככה בתשובה פרטית, אז פשוט לחכות עוד שנייה וזה הכל יהיה למעלה. וזהו, אני רואה הגבתי שכן... הגבתי כאן ללייב, ואז פשוט תראו גם את הפרופיל פייסבוק שלי. בדיוק, ואז אפשר, זה שלך או של אשתך? זה שלי. אוקיי. אני לא חסום בפייסבוק, אני רק חסום בפרסום בפייסבוק. זהו, שאני להפך, הפרסום שלי לא חסום, אבל אני חסומה בפייסבוק, ניסו לפרוץ לי, לא יודעת, מכל מיני כתובות, מוייטנאם, מפה, משם, מזה, קיצור, ואני גם, אני כל שנייה ניסיתי להיכנס, הייתי בישראל, בקפריסין, בקרואטיה, בקפריסין, בישראל, וזה, הפייסבוק נכנס ללחץ ופשוט חסם אותי, במקום לחסום את מי שפרץ לי. תעבדים VPN, תפתרי את הבעיה. מה? תעבדי עם תוכנת VPN טובה, תפתרי את הבעיה. וואלה.
טוב, אני כנראה צריך לפתוח פרופיל חדש, אבל לא משנה, זה לא, סתם דברים זה תוכנה טכניים. אחרת, תוכנה שתמיד ה-IP שלכם היא ממדינה מסוימת, לא משנה איפה את נמצאת. הבנתי, אוקיי. אז הנה למדתי משהו טכנולוגי. אז המון המון תודה, תודה רבה. תודה שהיה לנו קצת קשה לתאם, ואחר כך עוד לדחות, ואחר כך זה, אבל הצלחנו, ואני מאוד מאוד שמחה שעכשיו בקבוצה הזאת, ההדרכה הזאת נשארת, ואפשר יהיה לראות אותה whenever. ובנוסף, אני מתכננת לשלוח את ההקלטה, אני מקווה שגם אתה. אז ערב טוב, ובאמת שיהיו לנו בשורות טובות, ושיהיה לנו חג שמח, שנזכור תמיד להגדיל את האור בתוכנו ובכל מקום שאנחנו נמצאים. אז תודה רבה. אמן, ביי ביי. ביי ביי, להתראות.